יש קופה של שוטר שחזר ממשמר, רובוט במצבר, חסר לו חשמל, את כולם מתקן והיום למחר. כפיים, סביב החנות יש הכל, בחיבה חבר עוד צעצוע, תקן ולתבד ולכל, נעשה כל צעצוע רגוע. סביב החנות יש הכל, בחיבה חבר עוד צעצוע, תקן ולתבד ולכל, נעשה כל צעצוע רגוע. אצלי בחנות יש הכל. למעלה כמו ציפור, קרא, קרא, קרא. מה קשור ציפור? קרא, לא הבנת? תקשיב, כשמסתכלים מלמעלה, ממעוף הציפור, רואים הרבה יותר טוב. ככה, אולי נוכל לראות איך נמצאים כל החברים האגדות. תופיקו, אתה הקוף הכי חכם שאני מכיר. וואו, תודה, איזה מחמכה. רגע, תגיד כמה קופים אתה מכיר? רק אותך. טוב, קופים. גבוה לשמיים, אני לא יכול להירגע, כולם קופצים. ידיים תעשו כמונו. למה שעבודים פה על מה משוגע? הביתה. יש לכם בכלל בית? הרי אתם גרים בתוך הגדה. לשם בדיוק אנחנו רוצים לחזור. כל מי שבצרה, אז לסמים רע, תמיד יותר שלו. הגביים מגיע בדיוק, הגביים שמים לעזור, הגביים כשהכל ייגמר וגיבורי האגדות יחזרו הביתה לממלכת פנטזיה, נחזור לשגרה. אתם יודעים, שגרה. כשהיא מאירה אותנו בבוקר, מצחצחים שיניים.